זהו תושב הקריות, בן 49, אח בבית החולים הפסיכיאטרי מעלה קרמל, בטירת קרמל. החשוד שרצח את ליטל יעל מלניק וקבר את גופתה סמוך לאתר הבנייה הזה בקריית מוצקין. היא באמת הייתה ילדה מיוחדת, היא הייתה קצת שונה, אבל היא הייתה מיוחדת, וכולם באמת אהבו אותה והתחברו אליה, למרות שהיא הייתה מרדנית, היה לה באמת אופי מקסים, והיא תמיד תישאר בלב שלי ושל כולם, ואנחנו מתגעגעים אליה ורוצים שהיא תחזור. שופטת בית משפט השלום בחיפה קבע היום כי החשוד מסר עד כה גרסה חלקית שאינה מתיישבת עם הממצאים שעולים מהחקירה והאריכה את מעצרו בשמונה ימים. הוא לא מאמין שהוא לא קשור לזה, הוא מאמין שהוא לא ביצע שום עבירה פלילית. ולטענתנו הגרסה נתמכת על ידי ראיות שהמשטרה אספה עד עכשיו. החקירה עוד לא הגיעה למיצוי, אבל יש לא מעט סימנים שתומכים בזה שהגרסה שלו היא גרסת אמת. מלבד סעיף הרצח מיוחסת לחשוד גם עבירה של שיבוש הליכי משפט והפרת צו הרחקה שהוצאה לבקשת סבתה של ליטל שהייתה מוטרדת מהקשר בין השניים, קשר שהחל כאשר ליטל קיבלה טיפול בבית החולים שבו עבד החשוד. בתקופה האחרונה כשהכל התחיל להידרדר אז נהיה קשה. היא התחילה ללמוד בפנימיה לפני יומיים. היא רצתה לסיים בגרות כי היא עשתה רק עד י' א', ואז כאילו שהמצב התחיל קצת להידרדר אז היא הפסיקה ללמוד. אני גיליתי מהחדשות וישר קישרתי. עצוב לנו, ממש עצוב לנו. אנחנו ילדה טובה של הבית, מכירים אותה, הייתם מסתוק פה עם הכלבים, ילדה מקסימה.